אני מודיע לכם, לא יהיה חמאס, לא יהיה חמאסטן, לא חוזרים לזה, הדבר הזה נגמר. אנחנו נשחרר את כל חטופינו ואנחנו נכריע את החמאס. לא יהיה, לא יהיה. לא באמת, איך אפשר להגיד את זה? זה שתי מטרות נוגדות, איזה שטויות, איזה שטויות. זה עובד ביחד, אנחנו נשלים את זה ביחד. בניגוד למה שאומרים, אנחנו נחסל אותם עד יסוד. ההזדמנויות שלנו ענקיות. אנחנו לא הולכים לפספס אותם. לא נחטיא אותם, לא נפסיד אותם. לא נחמיץ את הדבר הזה. כוח אחד יורד, כוח שני עולה. כן, אני יודע שמישהו אחר חשב שהכוח שלו יעלה, אבל זה קצת השתנה. הכוח שעלה זה מדינת ישראל, וזה לא דבר שנשאר ללא עשייה. יש כאן הזדמנות ענקית, גם להכריע את אויבינו וגם להבטיח את עתידנו. הכלכלי, הלאומי, הבינלאומי והאנרגטי.